אוקיי, אז אני אבי בן כהן מעליבאבא ישראל, ואני אדבר על המאמר שלנו שנקרא Semantic Diversity Learning for Zero Shot Multi-Label Classification. אז אני אתחיל בלהסביר מה זה Multi-Label Zero Shot Learning. אז לגבי Multi-Label אנחנו יודעים, משימה של לתייג תמונה במספר טאגים ולא רק באחד, ובהקשר של זירו שוט, אז אנחנו בעצם רוצים לתייג את התמונה גם בטאגים או לייבלים או קלאסים שלא נלמדו במהלך האימון, ורוצים להוציא אותם גם בטסטה. כאשר אנחנו אומרים generalized zero shot, אז אנחנו מתכוונים להוצאה של טאגים שהם גם נלמדו ולא נלמדו, seen או unseen, וכשאנחנו מתייחסים לזירו שוט, אז אנחנו מתמקדים בטסט טיים בטאגים שלא נלמדו. לגבי המוטיבציה, אז אנחנו יודעים שיש היום הרבה מאוד דאטה סטים שהולכים וגדלים עם מספר קטגוריות גדול, ולאפליקציות כמו למשל חיפוש, סרג', אנחנו היינו רוצים להוציא כמה שיותר קטגוריות, וכמובן שמבחינת מאמץ של אנוטציות זה לא פיזבילי, ושם זירו שוט מאוד יכול לעזור. וזה יכול לעזור בשני כיוונים, כיוון אחד זה אימג' טאגינג, בעצם הוצאה של לייבלים לכל תמונה, גם לייבלים שלא נלמדו ולא נראו במהלך האימון, וגם לכיוון השני של אימג' רטריבל, שבעצם לכיוון ההפוך, יש לנו טאג שאנחנו לא למדנו ואנחנו רוצים למצוא תמונות רלוונטיות. אני אעבור על עבודות בתחום ואני אסתייג ואני אגיד שרוב העבודות הן יותר מתמקדות בסינגל לייבל זירו שוט, אבל יש עבודות גם בתחום של מולטי לייבל והן מתחלקות בדרך כלל לשתי גישות. גישה אחת היא הוליסטית, זאת אומרת למשל לומדים אמבדינג אחד שמייצג תמונה, משתמשים באמבדינג הזה כדי למצוא את הלייבלים הכי מתאימים, או מדרגים בעזרתו לייבלים רלוונטיים ולא רלוונטיים, אבל זה לא תמיד מספיק טוב, ויש גישות שאומרות, אוקיי, אז בואו נחלק את התמונה לאזורים, או לסאב-ריג'נס, ושיטות כאלה בדרך כלל מתייחסות לזה שיש מספר אובייקטים בתמונה, זה יכול להיות מאוד מגוון, ולכן אולי עדיף לחלק את התמונה, ובדרך כלל זה מצריך אובייקט דיטקטור, או שיטות אימון קצת יותר מורכבות, עם לוס יותר מורכב. אני אתמקד דווקא בשיטות ההוליסטיות, כי אני חושב שהמעבר עליהן ניתן לנו בסיס יותר טוב להבנה של השיטה שלנו. אז ב-2013, יצאה עבודה שנקראת Device, Deep Visual Semantic Embedding, ובעבודה הזאת בעצם יש שימוש ב-Image Recognition Model, זה בעצם ה-Visual Model, יש מודל של טקסט, שזה בעצם Word to Vec או Glove או Fast Text, לא קריטי מה, ובזמן האימון מוציאים טרנספורמציה שיודעת להמיר את ה-Visual Embedding ל-Label Embedding, ואז ניתן למצוא את הדמיון ביניהם, בעצם שניהם באותו מרחב. והשיטה הזאת הראתה בזמנו, כן, זה 2013, תוצאות שהן קומפרבל לשיטות אחרות של conventional image recognition, זאת אומרת על טאגים שנלמדו ונבחנו על אותם טאגים, ומה שהיה נחמד זה שהשיטה הזאת הראתה טעויות פחות גרועות, מה שנקרא, או יותר דווקא רלוונטיות. למשל בתמונה שרואים למטה, אז עם הדיווייס אז ראינו שיצא הטאג פולורויד, לעומת בשיטות סטנדרטיות, למשל שהתקבלו דברים קצת פחות רלוונטיים. אז זה בעצם נתן איזשהן תוצאות מעניינות בהקשר של זירו שוט לרנינג. ב-2016 יצאה עבודה שהיא יותר מתמקדת במולטי לייבל טאגינג, וזה הפאסט זירו שוט, פאסט זירו טאג. בעבודה הזאת בעצם מוציאים עבור כל תמונה, מה שהם קוראים לו principal direction, בעצם embedding vector שעוזר לדרג טאגים שהם רלוונטיים גבוה יותר מטאגים שהם לא רלוונטיים. זאת אומרת, לכל תמונה מוציאים principal direction כזה.
אני לא אעבור על כל ה-loss function שלהם, אבל החלק הקריטי הוא בעצם הטרם הזה, V, שבעזרתו בעצם מדרגים את ה-positive labels גבוה יותר מה-negatives, על ידי שימוש בפרינסיפל דירקשן, כאשר P זה פוזיטיב ו-M זה נגטיב. כשאני אומר פוזיטיב זה אומר טאגים שהם רלוונטיים לתמונה, ונגטיב זה לא רלוונטיים. במהלך האימון שלהם יש בעצם pre-trained CNN שמוציא embedding vector, ואז מספר שכבות כדי למצוא את הפרינסיפל דירקשן הזה, שבעצם עוזר לדרג את הטאגים הרלוונטיים והלא רלוונטיים. ובגישה שלנו אנחנו שואלים את השאלה, האם כיוון אחד כזה, principal direction אחד, או embedding vector אחד, הוא מספיק כדי לייצג תמונה שלמה, כי אנחנו יודעים שיש תמונות שיש להן סמנטיקות יותר מגוונות, אנחנו קוראים לזה high semantic diversity, ואנחנו מציעים להשתמש פה בעצם ב-embedding matrix בעצם, במטריצה במקום כיוון אחד, ובנוסף מציעים לתת משקל גבוה יותר לתמונות שיש להם semantic diversity גבוה יותר, בעצם תמונות שהן אולי קשות יותר. המערכת שלנו בזמן האימון היא מורכבת מ-CNN, השתמשנו ב-T-ResNet-M, ובעצם הרשת מוציאה את המטריצה הזאת שהזכרתי קודם, והמטריצה הזאת בעצם מכילה את ה-principal directions שעוזרים לנו לדירוג. יש לנו שני טרמים, טרמס בלוס שלנו, אחד זה הרנקינג לוס, שבעצם עוזר לנו ללמוד את הדירוג של הלייבלים הרלוונטיים לעומת הלא רלוונטיים, ובנוסף יש לנו רגולריזציה על השורות של המטריצה. אז הרנקינג לוס הוא בעצם די דומה למה שהראיתי בעבודה הקודמת, הפאסט זירו טאג, אבל שימו לב לכמה הבדלים. אחד, יש לנו בעצם מטריצה ב-U, ב-U זה הרנקינג טרם שלנו, ועל המטריצה הזו אנחנו צריכים להפעיל אופרטור, ובמקרה הזה אנחנו בחרנו במקסימום, בפונקציית מקסימום, שמאפשרת בעצם לכל שורה ללמוד בצורה די עצמאית, ובככה אולי ללמוד קונספטים סמנטיים שונים. בנוסף יש את מה שהזכרתי קודם, אנחנו רוצים לתת משקל גבוה יותר לתמונות עם semantic diversity גבוה יותר, ולכן יש לנו את האיבר הזה שבעצם משתמש בווריאנס של הלייבלים הרלוונטיים כדי להגדיר כמה התמונה הזאת היא דייברס מבחינה סמנטית. וכמו שהזכרתי, יש לנו גם רגולריזציה על השורות של המטריצה, שנכון, אנחנו רוצים שיהיה חופש לכל שורה או לכל principal direction ללמוד קונספטים סמנטיים שונים, אבל היינו רוצים איזושהי שליטה על זה כדי למנוע overfit על הטאגים שכן נלמדים בזמן האימון, ולכן השתמשנו ברגולריזציה שמבוססת על הווריאנס של השורות במטריצה. אז הלוס הסופי שלנו מכיל את הלוס על הרנקינג ורגולריזציה. אוקיי, נעבור לניסויים. השתמשנו בשתי מטריקות, mean average precision ו-F1 עבור top K פרדיקציות, ושימו לב שה-mean average precision מודד אותנו בכיוון אחד, שזה מלייבלים לתמונות הרלוונטיים, לעומת ה-F1 score שמודד אותנו בכיוון השני, זאת אומרת, הוצאה של טאגים מתמונה. בטבלה הזאת אפשר לראות את התוצאות שלנו על noose wide ועל open images, וניתן לראות שבמובן של mean average precision הגענו לתוצאות שהן משמעותית יותר טובות מה-state of the art באותו זמן, וגם בכיוון השני של ה-F1 score התוצאות שלנו הן די טובות ביחס לעבודות הקודמות. בנוסף השווינו על MS COCO עם ספליט של 48 seen ו-17 unseen labels, ספליט שהוא ידוע וכדי להשוות לעבודות קודמות שהשתמשו ב-object detectors כ-backbone, וניתן לראות שהתוצאות שלנו במובן של zero shot learning הן די דומות למה שקיבלו בעבודות הקודמות הללו, עם שיפור די גדול בהקשר של, במובנים של generalized zero shot learning, זאת אומרת כשבוחנים גם על scene וגם על unseen.
כאן אפשר לראות ablation study שעשינו, בהשוואה לעבודה שהזכרתי, fast zero tag. השווינו לתוצאות המקוריות שהם הציעו עליהן, לאימפלמנטציה שלנו, ולבייסליין שבעצם מרחיב את fast zero tag, ומוסיף לו בעצם מטריצה במקום principal direction אחד, וניתן לראות את השיפור בעזרת השיטה שלנו, וגם את השיפור על ידי הוספה של ה-semantic diversity weight, בעצם שנותנים משקל יתר לתמונות שהן יותר דייברס, הוספה של שורות והרגולריזציה. בנוסף, רצינו לדעת האם ה-semantic diversity weight הזה באמת עוזר גם במקרים היותר דייברס. אנחנו יודעים שבאופן כללי ראינו שזה עוזר, אבל מה קורה במקרים האלו? אז בחנו על סאבסט מתוך נוסווייט שמכיל תמונות שיש להם מעל שישה לייבלים שהם unseen, ורצינו לראות מה התוצאות עם ובלי ה-semantic diversity weighting, ובאמת ראינו שזה משפר את הביצועים גם במקרים האלו. כאן אפשר לראות תוצאות איכותיות שלנו, שניסינו להפריד בעצם, בעצם הפרדנו את התוצאות לפי השורות במטריצה, כאשר בכל שורה הוצאנו את הטאגים הדומיננטיים שהתקבלו, והיה נחמד לראות בהשוואה לבייסליין, שבשיטה שלנו באמת כל שורה מתמקדת על איזשהו קונספט, למשל במקרה הזה, בשורה 2, אז אנחנו רואים שהיד וידיים התקבלו באותה שורה, לעומת הבייסליין שלנו, שם זה התפצל לשתי שורות נפרדות במטריצה, ואם אנחנו מסתכלים למשל על שורה שלישית, אז גם שחור, לבן ולייט התקבלו באותה שורה, שזה היה נחמד לראות את זה. כאן אפשר לראות עוד תוצאות איכותיות, שבעצם בבולד אנחנו רואים את ה-ground truth annotations, ו עם כוכבית זה בעצם טאגים שהם unseen, אז אפשר לראות שברוב המקרים התוצאות שהתקבלו הן באמת רלוונטיות ויש קשר סמנטי ביניהם, ביניהם לבין התמונה. אוקיי, אז לסיכום, הצגנו בעצם בעבודה הזאת מערכת לאימון end-to-end למודלים של מולטי-לייבל זירו שוט שהגיעו לתוצאות שהן סוטה, על שלושה דאטה סטים שונים. הצגנו loss function שבעצם תפורה לבעיה של multi-level zero shot classification, והשתמשנו בעצם במטריצה שכל שורה בה יכולה להתמקד על קונספט סמנטי שונה, ובנוסף הראינו שיש צורך באיזושהי רגולריזציה על המטריצה הזאת, כדי לא לעשות overfit ל-seen labels. ודבר אחרון, ראינו שיש שיפור גם כשנותנים משקל יותר גבוה לתמונות שיש להם סמנטיק דייברסיטי גבוה יותר, זאת אומרת שהן יותר מגוונות מבחינת האובייקטים ומבחינת הלייבלים שיש בתמונה. אוקיי, תודה רבה על ההקשבה. טוב, אז אני שלי, ואני הולכת להציג לכם את המאמר היררכית על Transformation Discriminating the Narrative Model for Fish Anomaly Detection, שנעשה ביחד עם שגיא בנעים וליאור וולף. טוב, אז זיהוי אנומליות היא הבעיה של זיהוי דוגמאות חריגות ולא רגילות בדאטה. במבנה הסטנדרטי נתון הוא מגוון רחב של תמונות מאיזושהי מחלקה אחת, שהיא נקראת המחלקה הנורמלית, ואנחנו לא רואים תמונות מהמחלקות האחרות בדאטה סט שנקראות המחלקות האנומליות. לדוגמה כאן אפשר לראות שהמחלקה הנורמלית היא כלבים והמחלקה הנורמלית היא חתולים. בעבודה הזאת אנחנו מתייחסים למקרה שבו נתון לנו בזמן אימון מספר ממש קטן של תמונות מהמחלקה הנורמלית, באופן כללי תמונה אחת עד 10 תמונות, כאן ניתן לראות שנתונות לנו רק 5 תמונות של כלב, והמוטיבציה למחקר הזה בעצם נובעת מכך שבאופן כללי ברוב הפעמים בחיים לא נתנו לנו בזמן האימון הרבה תמונות של המחלקה הנורמלית, וגם לאור היכולת של בני אדם לפתור את הבעיה הזאת, בהינתן מספר מאוד קטן של תמונות, ולהסיק ולהכליל לגבי שאר תמונות לדוגמה של כלבים שהם לא ראו, בהינתן מספר מאוד קטן של כלבים שהם כן. כאן אפשר לראות שאפילו נתנו לנו רק תמונה אחת מהמחלקה הנורמלית, והמטרה היא בעצם בהינתן תמונה אחת לזהות את כל האנומליות.
אז בעצם המודל שלנו מתבסס על שני רכיבים מרכזיים. הרכיב הראשון זה מודל היררכי, שהוא גנרטיבי, והמטרה שלו למדל את ההתפלגות הפנימית של הפאצ'ים בתמונה. בגלל שיש לנו מספר מאוד קטן של תמונות אימון, אפילו תמונה אחת, אנחנו יכולים להגדיל משמעותית מרחב הדוגמאות שלנו, בעצם על ידי זה שניקח פאצ'ים שונים של התמונה ובסקלות שונות. הרכיב השני הוא בעצם דיסקרימינטור לכל סקאלה בפירמידה של התמונות שלנו, שלומד להבחין בין פאצ'ים מתמונות שהן ריל, ופאצ'ים מתמונות שהן פייק, שנוצרו על ידי הגנרטור, וגם להבחין בטרנספורמציות שונות של אותם הפאצ'ים. אז בעצם אפשר לומר שהרכיב השני הוא self-supervised learning, בהנחה של איזו טרנספורמציות שונות של אותה תמונה, בנוסף לנורמלי ואנומליה, ייתן לנו הפרדה טובה יותר של הדאטה. אז בואו נלך שלב שלב במודל. אנחנו בעצם מתחילים מלאמן מודל גנרטיבי, שהוא מגנרי תמונות רנדומיות מההתפלגות של התמונה. אז מאמנים גנרטורים עם אותו receptive field בסקלות שונות בפירמידה, שהן נבדלות אחת מהשנייה בגודל של התמונה, וזה בעצם מאפשר לנו לזהות אנומליות גם במאפיינים גלובליים, וגם באזורים שהם לוקליים. במקרה של יותר מתמונת אימון אחת, אנחנו מתנים את הגנרטור על כל תמונת אימון. מה זאת אומרת? לכל תמונה אנחנו משרשרים ערוץ אחד, כמו שניתן לראות פה, סליט פוק 6, בנוסף לכל השלושת ערוצי ה-RGB, ועכשיו יש לנו ארבע ערוצים, והערכים בכל הערוץ הזה, זה בעצם האינדקס של התמונה בסט האימון. ואז באמצעות האינדקס הזה, הגנרטור יודע כל פעם איזה תמונה הוא אמור לייצר. בשלב השני, אנחנו, אחרי שיש לנו כבר את התמונות ריל ואת התמונות פייק, אנחנו מפעילים את סט של טרנספורמציות שנגזרות על כל התמונות, גם ריל וגם פייק, לדוגמה, פליפינג של התמונה, הזזות, סיבוב ומעבר מתמונת RGB לתמונת שחור לבן. הטרנספורמציות האלה הם נבחרו כך שמצד אחד הגדילו את מרחב הדוגמאות של המודל, ובצורה כזאת אפשרו למודל לשקף את ההתפלגות הפנימית של הפאצ'ים והתמונות בצורה יותר אמינה, אבל מצד שני הם לא יצרו תמונות שהן מחוץ למחלקה. אז בשלב השלישי, אחרי שיש לנו כבר, נגיד, הפעלנו M טרנספורמציות, אז יש לנו M טרנספורמציות, אנחנו מפעילים את המשימה צלוק סופרוויז. הדיסקרימינטור בכל סקאלה בפירמידה מתבקש לסווג כל פאץ' בנוסף לריל ופייק, לאיזה טרנספורמציה הוא שייך. לדוגמה, אם נסתכל פה על התמונה השנייה שעברה טרנספורמציה, אז עבור התמונה הזאת, הדיסקרימינטור פלט מפה בגודל H של W, שכל וקטור במפה הזאת שייך לפאץ' בתמונה, ומייצג את ההסתברות שהפאץ' שייך למחלקה פייק, או לאחת ממחלקות הריל. ובעצם כל מחלקה ריל מתאימה לטרנספורמציה אחרת. אז עכשיו אפשר להגיד שזה במקום דיסקרימינטור של ריל ופייק, יש לנו מולטי-קלאס דיסקרימינטור, שאמור לסווג לכל אחת מהמחלקות של הטרנספורמציות. אז אם עכשיו נחזור נגיד לתמונה השנייה, אז הדיסקרימינטור, אנחנו מאפטמים אותו, לסווג כל אחד מהפאצ'ים בתמונה כשייכים למחלקה השנייה. אז אם אני מסכמת את המודל, עבור כל סקאלה בפירמידה, מתמונה שהיא קטנה לתמונה תמונה קטנה לתמונה גדולה, אנחנו מאמנים דיסקרימינטור וגנרטור בצורה אדברסריאלית, ואנחנו מסווגים כל פאצ' של הטרנספורמציה של תמונת ריל ופייק, לאחת מהמחלקות של הטרנספורמציה או למחלקה של הפייק. כך שבסוף האימון אנחנו מקבלים, אם יש לנו N סקלות, יש לנו N גנרטורים ו-N דיסקרימינטורים. ובזמן טסט אנחנו לא משתמשים בגנרטור. בהינתן שיש לנו תמונת טסט מסוימת, נגיד פה יש לנו את מגדל אייפל, אז לכל סקלה בפירמידה אנחנו מפעילים על התמונת כל הסט של הטרנספורמציות, ועבור כל טרנספורמציה, לדוגמה הטרנספורמציה השנייה, נחזור אליה, עבור כל פאץ', הציון האנומלי של הפאץ' הוא בעצם ההסתברות שהוא שייך למחלקה השנייה, כפלנו את הטרנספורמציה השנייה. אז אנחנו בעצם לוקחים את הוקטור בגודל M ועוד 1, ש-M זה מספר הטרנספורמציות,
והפלוס אחד זה בשביל הפייק. זה הוקטור של דיסקרימינטור פלט לכל פאץ'. אנחנו מורידים את המחלקה פייק, כי אנחנו כבר לא מעוניינים בה, אנחנו רוצים לסווג את הקונפורמציות השונות, ואנחנו מפעילים softmax על הוקטור שנשאר. אז בצורה הזאת אנחנו מחשבים לכל פאץ' בתמונה וקטור הסתברויות לכל אחת מהמחלקות. אז אם נחזור שוב למחלקה, לטרנספורמציה השנייה, אנחנו לוקחים עבור כל פאץ' בטרנספורמציה השנייה את ההסתברות שהוא שייך למחלקה השנייה, וזה בעצם נותן לנו את הציון של הפאץ'. אז בצורה כזאת אנחנו סוכמים את כל ההסתברויות עבור כל הפאץ'ים, זה מה שמסתומן באדום, שבכל הטרנספורמציות, לאורך כל הסקלות של הפירמידה, וזה מה שנותן לנו את הציון אנומלי עבור התמונה. אז אם אני מסכמת, יש לנו תמונה, אנחנו בעצם מעבירים אותה בפירמידה, זאת אומרת שאנחנו מקטינים אותה לרמה מינימלית, בכל רמה אנחנו בעצם מפעילים על הסט של טרנספורמציות, ועבור כל טרנספורמציה, הדיסקרימינטור צריך לתת ציון לכל פאץ' לאיזה מחלקה הוא שייך, אנחנו לוקחים את ההסתברות של הפאץ' עבור הטרנספורמציה, מחשבים את זה עבור כל הסקלות, ועבור כל הסקלות ועבור כל הפאץ'ים, וזה מה שנותן לנו את הציון. אם נסתכל בקצרה על הלוסים בזמן האימון, אז אנחנו מאפטמים את הדיסקרימינטור, זה קורא סנטרופי לוס, אנחנו מאפטמים את הדיסקרימינטור לסווג את כל הפאץ'ים של טרנספורמציה I כלשהי, שהופעלה על תמונת ריל. כ-I, וכל הפאצ'ים של אותה טרנספורמציה, אבל עבור תמונה מגונרטת, כשהכין למחלקה יפה שיפק. ממש דומה לגן רגיל, פשוט עכשיו יש לנו הרבה יותר מחלקות מריל ופייק, ובניגוד לדיסקרימינטור, הגנרטור הוא מותם לסווג את כל הפאצ'ים של טרנספורמציה I, עבור תמונה מגונרטת, כשהכין למחלקה I. אז עד פה זה המודל, ועכשיו נעבור לתוצאות. אז בעצם בסקשן הזה התרכזנו לבדוק את המודל על one shot, כלומר שימנו את זה על תמונה אחת, על five shot ועל ten shot, והתוצאה היא שאנחנו מדווחים כאן, זה בעצם AUC ממוצע על כל המחלקות בדאטה סט, ובעצם עבור כל מחלקה אנחנו מיצענו את זה על 10 תמונות שונות, במקרה הזה 10 תמונות שונות כי זה one shot. אז בדקנו את המודל שלנו על 4 דאטה סטים, שזה פריס, סיפר, אמניסט ופשן אמניסט, והשווינו את עצמנו ל-5 בייסלנים שונים. בצבע כחול זה המודל שלנו. אז אפשר לראות שאפילו עם תמונה אחת, סך הכל תמונה אחת שאימנו את המודל, אנחנו מצליחים כבר התוצאות הן נורא גבוהות, במיוחד לפשן אמניסט ואמניסט. ואם אנחנו עוברים ל-5 שוט, התוצאות, הדאטה סט של פריס דווקא, נתן לנו את השיפור המשמעותי ביותר, בגלל שפריס זה תמונות שהן ריאליסטיות יותר, אז השונות בין התמונות בדאטה סט היא הגדולה ביותר, אז ככל שהוספנו יותר תמונות, אז פה אנחנו רואים את השיפור המשמעותי ביותר, וכבר עם 500 אנחנו מגיעים ל-90% דיו בפשן אמניס, ובאמניס גם מעל 85%. ואחרון חריג זה טנשוט, שגם אפשר לראות שככל שמאמנים על יותר ויותר דוגמאות, רואים יותר, יותר ויותר שיפור, במאמר גם מצינו את זה על 100 שוט, שגם שם יש שיפור, אבל אנחנו יכולים גם לראות שככל שאנחנו מגדילים ומגדילים את מספר הדוגמות, אנחנו יותר מתקרבים לבייסליינים, וזה לגיטימי, כי בסך הכל המודל שלנו הוא טוב ל-one shot ול-few shot. פה אנחנו רואים אילוסטרציה של קלסיפיקציה שנעשתה על ידי המודל שלנו, שומן תמונת אימון אחת בפריס, בעצם העמודה הראשונה זה, העמודה הראשונה היא תמונת האימון, שעליה המודל אומן, אחר כך זה התמונות המגונרטות על ידי הגנרטור, ושאר העמודות מייצגות דוגמאות מהטסט שהן true positive, true negative, false positive או true negative, אז כמו שניתן לראות, התמונות המגונרטות כן משקפות את הנראות והמרקם של המחלקה, אבל לפעמים כן משנות את המבנה, ומתוך ה-true positive אפשר לראות שהמודל הוא מסוגל לסווג, תמונות שהן לא טריוויאליות בכלל, הן יכולות להיות שונות מתמונת האימון בצבע, בזווית ההסתכלות, הזום, ההסתרה. אפשר גם להסתכל על תמונות false positive, שהן התמונות הנורמליות שסווגו כנורמליות, והן נורא דומות לתמונות מהמחלקה, ובגלל זה זה די הגיוני שהוא יטעה עליהן, וה-false negative, שהן תמונות נורמליות שסווגו כאנומליה,
הן בדרך כלל תנועות עם הסתרה מאוד מאוד גדולה, או שהמבנה מאוד מרוחק וקטן, ככה שגם קשה לעין האנושית לזהות. דבר אחרון שרציתי להציג זה אפליקציה של המודל, בנוסף לזיהוי אנומליות, התייחסנו גם למשימה של זיהוי דפקטים. זיהוי דפקטים זה וריאציה לוקלית של זיהוי אנומליות, בווריאציה הזאת דוגמאות נורמליות הן נורא דומות אחת לשנייה, ודוגמאות שהן אנומליות גם כן דומות לתמונות נורמליות, אבל הן מכינות שינויים ממש קטנים ולוקליים, אז זה כמו בעיית לוקליזציה. אז נגיד פה אנחנו יכולים לראות בזמן אימון את האגוז שנמצא בצד שמאל, ותמונת הטסט שהיא אנומליה נמצאת בצד ימין, עשינו לה גם זום כזה, כדי שתוכלו לראות את, באמת את הדפקט שהוא ממש לוקלי. יש פה עוד שתי דוגמאות, מכיוון שהשיטה שלנו באמת ממדלת עבור כל תמונת אימון את ההתפלגות של הפאצ'ים, בכמה סקלות היא יכולה להיות בקלות מורחבת לבעיה של לוקליזציה וזיהוי דפקטים. הציון לזיהוי דפקטים, כמו שדיברנו מקודם, הוא באמת נורא דומה לזה שבזיהוי אנומליות, רק שבמקרה הזה, בגלל שהאנומליות הן נורא זהות לנורמליות, אז רק מספר קטן מאוד של פאצ'ים אנומליה, וכל שאר הפאצ'ים הם באמת נורא דומים לפאצ'ים של התמונה הנורמלית. אז שוני היחיד הוא שאנחנו לא סוכמים עבור כל הפאצ'ים את הציון שלהם, אלא רק על ה-5% פאצ'ים עם הציון הכי נמוך. כי ההנחה היא שאלה שנתנו את הציון הכי נמוך הם בעצם אלה עם האנומליה. ופה בעצם ניתן לראות לוקליזציות שונות שנוצרו על ידי המודל שלנו. מצד שמאל זה באמת התמונה שיש מסביב, האדום מסביב זה כאילו מסמל איפה הדפקט נמצא, ומצד ימין מה שבלבן זה בעצם המודל שלנו שאיתר את הדפקט. אז כמו שניתן לראות, בעצם המודל שלנו מצליח לזהות כמה דפקטים במקביל, וכמה דפקטים בגדלים שונים בצורה מאוד מאוד טובה. וזהו. Hi everyone, I'm Yoli Shavit, I'm a research scientist team lead at Huawei Tel Aviv Research Center and a postdoctoral researcher at Bar-Ilan University. I'll be giving this talk in English as a preparation for next week. So today I'll be talking about learning multi-scene absolute pose regression with transformers, and this is a joint work with Ron Ferenc and Yossi Keller. So camera pose estimation amounts to finding the position and orientation of the camera from the input image. And this is a key problem in computer vision. It has application to navigation, autonomous driving, augmented and virtual reality, and many, many more. In this talk, I'll be focusing on absolute camera pose regression methods. And these methods try to solve this problem by directly regressing the pose from the image, okay? So they train a model which just takes the image and in a supervised way learns to regress the pose. Now, as opposed to localization pipelines, which rely on image retrieval, feature matching, perspective endpoint, and RANSAC, absolute camera pose regressors, or APRs, only require the trained model weights at inference time. This means they are much faster, lightweight, and standalone, and they offer an interesting alternative to these heavy pipelines. But as you know, there are no free meals, and single scene APRs are also less accurate, and they are trained per scene, and this is why they call single scene. So let's think what this means. So imagine you have a data set with N scenes, let's say a hospital with many rooms and wards, or let's say a building with many offices. In this approach, you'll need to train a model per scene and basically deploy it and then select the right model for each square image. So for many, many scenes, this is not scalable. And in this work, we offer POSE, a transformer-based approach for improving the accuracy of APRs and extending the single scene paradigm for learning multiple scenes in parallel. Now, we take inspiration from recent visual transformers you probably heard of, like Dieter and Witt, and we use encoders to aggregate visual features which are informative for pose regression, and we apply decoders to transform scene embeddings into latent representations, which are used to select and regress the pose.
Now let's take a closer look and understand what this really means. So given an input image, we first apply a convolutional backbone and extract visual features. Similarly to DITER and other visual transformers, we project the activation maps and we then flatten them. And we pass them along with a 2D aware position encoding. Now, since if you think about pose estimation, it actually involves two tasks. One is a camera position estimation, and the other is orientation estimation. And these tasks are actually related to different visual cues. So what we do, we apply the convolutional backbone at two different resolutions. And as you'll see in a moment, we apply two separate transformers to process them. So given the flattened activation maps we just discussed, we apply a position encoder and an orientation encoder, which is self-multi-head attention, to aggregate them in a task-adaptive way. What do I mean by task-adaptive way? So you can consider the images here on the right. And as you can see, the position encoder attends to blob and corners like features, which intuitively are more informative when you want to find the position of the camera. But when you consider the orientation encoder, you see that it actually looks at and emphasizes elongated lines or edges, which again are more informative for orientation estimation. In order to learn N scenes in parallel, if you remember, one of our goals is to basically extend the single scene paradigm to N scenes. So what we do is we pass N position and orientation scene embeddings, so one embedding per scene, and we pass them to a decoder, which applies self and cross multi-head attention and outputs N latent representations. So N latent position representation and N latent orientation representations. To see what the decoder is kind of sees, you can consider the images here. So we take an image from the old hospital scene and we pass it through the transformer and we visualize the decoder attention. And what you can see is that the strongest response is actually associated with the decoder output related to this scene, to the old hospital scene. Now, in order to select the scene, what we do is we concatenate the latent representations, we then apply fully connected layer and softmax. And now that we have the scene, we can select the respective output and apply a regressor to regress the position vector and the orientation vector. Similar to single scene APRs, we train our model end-to-end. We use two losses, we combine two losses. One is the learned pose loss. This is a commonly used loss for training single scene APRs. And it basically controls the trade-off between the position loss, which is the L2 loss with respect to the estimated position vector, and the orientation loss, which is the L2 loss with respect to the orientation vector. And these variables, these SX and SQ, are basically learned parameters which represent the task uncertainty and control the trade-off between them. The negative log likelihood loss is used for the scene classifier. Now, up until now, I just explained to you how our approach works and how we use encoders, again, to aggregate features and decoders to transform scene embeddings into pose representations. But let's look at some results. So we evaluated our approach on two different data sets. The first one is the Cambridge Landmarks data set. This is an outdoor data set captured in Cambridge. And the Seven Scenes data set is an indoor one. It's a small scale data set captured at a building with many offices, with seven offices. And basically, they although they are very different, they share and represent common challenges in localization, like viewpoint changes, reflections, textural areas, and other challenges. And the first thing we did is to compare our method to the only other multi-scene pose regressor,
which is MSPN. And this method applies a convolutional backbone and uses the output to index a set of weights and then uses weights to regress the pose. And what we observe is actually our method consistently outperforms MSPN and achieving a significant improvement for the Cambridge Landmarks dataset. We then ask ourselves, okay, that's great, but what about single scene APRs? And we compared ourselves to the many recent state-of-the-art APRs. And again, we found that we achieve the best or the lowest position and orientation errors on both the Cambridge Landmarks and the seven scene datasets. So you can see here, basically this is the median position and the median orientation errors. And these are the ranks. And you can see that our method ranks first on both metrics, on both data sets. Interestingly, our method can go beyond multi-scene. So consider the Cambridge Landmarks and the seven scene data set I told you about. So they're very, very different. So one is large scale, a outdoor, this is the Cambridge Landmarks one, and the other is the small scale indoor. And we ask ourselves, okay, what will happen if we'll train on them together? Because this can be, again, very useful. And what we found is actually the performance remains relatively stable and outperforms even the single scene APR, which was very, very encouraging about the ability of our model to generalize across data sets that are very different from each other. In order to evaluate the robustness and scalability of our model, we carry different ablation studies. And we consider the number of encoder and decoder layers. We consider the transform dimension, the backbone. And we observe that the performance of our model remains relatively stable. So for example, consider what happens when we use a shallow variant with only two layers or a six layer, let's say the standard one, the performance remains relatively similar and outperforms a state-of-the-art single scene APRs. And the same goes for other architectural choices. Something I mentioned earlier is the scalability of a single scene APRs. So let's say I have a dataset with 1,000 scenes. Given the typical size of a single scene APR, we'll have in this approach, we'll need to store 1,000 models. So this is around 5 GB. Our model scales quite well and the memory footprints remain the same. If we consider the runtime in a shallow variant, this is twice the average runtime of a single scene APR, but this is before any linearization of the multi-head attention runtime or any optimization. So in conclusion, we propose a novel transformer-based approach for multi-scene pose regression. As I showed you, we apply two transform encoders to separately attend to position and orientation informative image cues. We then apply two transform encoders to take scene embedding, transform there into pose representation or related pose representation, select the scene and regress the pose. Our approach offers a new state-of-the-art localization accuracy for single and multi-scene APRs across both an indoor and outdoor dataset that are commonly benchmarked by these methods. And importantly, we demonstrate the robustness to specific architecture choice and the scalability compared to a single scene paradigm. I invite you to check out our paper and code on GitHub. I'll be giving this talk next week. And thank you for listening. My name is Alond, and I'm going to present gun control, explicitly controllable guns. Gun control is a method for controlling the gun's generation while preserving the identity of the image. Most approaches for editing gun-generated images achieve partial control by leveraging the disentanglement properties of the gun's latent space. These methods rely on implicit control to manipulate the gun-generated image. Given a latent space where each point generates an output image,
These methods find direction or paths in the latent space to change some of the image attributes. For example, some directions may increase the image smile, another direction may decrease the image smile. This means that for a given image, a user needs to manually tune the controls in order to receive the desired output. Recently, a few novel methods were proposed to enable explicit control over the GANs generation. Given explicit input parameters as head pose, illumination, and expression, the generated image will have these exact attributes. Inserting a pose vector of your pitch and roll together with the same random ID will result in a different point in the latent space that will produce an image with the same ID and the desired pose. The same can be done for expression and for illumination. All of these methods rely on 3D face generation pipelines using rendered 3D models during training. This is limiting for the following reason. These methods need to overcome the synthetic to real domain gap. The input controls are limited to the annotations that are available by the 3D face generation pipeline. And currently, these methods can be only applied for the domain of human faces. In this work, we propose a general framework for training explicitly controllable GANs, not relying on 3D face generation pipelines, enabling additional controls, and enabling a larger variety of domains. Our framework is composed of two training phases. In phase one, we aim to disentangle the GAN's latent space into N subspaces, each corresponding with an image attribute as ID, pose, and age. This is done using contrastive attribute losses that are calculated using networks that project images with similar attribute values close to each other and images with different attribute values far from each other. Since the GAN latent space is not interpretable, in phase two, we add encoders to map interpretable controls into corresponding latent vectors. At inference time, we use the encoders to map given controls to a corresponding latent vector. This in turn will produce the desired result. In the next slides, I will break down each of our training phases. In phase one, a GAN latent vector is divided into n subvectors corresponding to image attributes. For example, the first part of the vector will be responsible for ID. The second part will be responsible for pose. The third will be responsible for age, and so on. At training time, we construct a training batch from pairs of latent vectors, where each pair is constructed with a shared sub-latent vector. In the slide, we show pairs of same ID latent vectors, same pose latent vectors, and same age latent vectors. Each subvector in the batch is put through a corresponding stack of fully connected layers and activations to produce a corresponding W latent vector. And this is similar to the StyleGAN2 pipeline, with the difference that every subvector has its own network. Inserting the W vector batch into the generator will result in an output image batch, where every image has a paired image with one shared attribute. For example, the blue pair has the same ID, but different age and pose. The purple pair has the same pose, and the yellow pair has the same age. First, we calculate the standard adversarial loss on the entire output batch. Then each image in the batch is compared in a contrasting manner, attribute by attribute, to all others. It is taken into account if it was generated from the same subvector. For example, both blue images were generated from the same ID subvector, so they should be mapped to the same ID. It is also taken into account if it was generated from a different subvector. For example, the first blue image has a different subvector than all other non-blue images. This means that all these images should be mapped to a different ID. We incorporate the same for pose and for age. For each of the attribute losses, we use a network that maps images with similar attribute to the same place in some embedding space. For example, we use a recognition network to embed IDs, a head pose predictor to embed pose, and an age predictor to embed age. After the first training phase is completed, we produce a disentangled GAN where each part of its latent vector is responsible for a different attribute. In phase two, we aim to make the input to the GAN interpretable.
rather than being a random vector. To this end, we first construct a W latent to attribute dataset. We sample a random Z latent vector. We insert it to the fully connected stack to receive a W latent vector. Then we generate an image and predict its attribute using the same networks that were used in phase one, a pose predictor, age predictor, and so on. We then save pairs of W sub latent vectors and their corresponding predicted attributes, constructing a dataset of 200K W attribute pairs. Using this dataset, we turn an attribute to W latent vector encoder. For each pair in the dataset, the attribute is used as the input to the encoder, while the corresponding W latent vector is used as the target ground truth. This will result in encoders that can map a given control attribute to a desirable W latent vector. Remember that its sub-latent vector is responsible only for a specific attribute and will not impact the other attributes because of the intended disentanglement in the latent space. At inference time, we use the encoders to map given controls to a corresponding latent vector. This in turn will produce a desired result. For example, inserting a vector of pose angles and a value for age, the image will have an exact pose angle of 20 degrees yaw, 10 degrees of pitch, and 0 degrees of roll, and an exact age of 40 years. Next, we saw some of our results. Our methods allow us to explicitly control the pose, age, hair color, illumination, and expression of human faces. Please note that each frame in the video was generated with a specific desired attribute as input and not by a form of latent space interpolation. Our method does not rely on 3D face model pipelines. This means that we are not bounded to the domain of human faces. And here we show that our method can be applied also for the domain of paintings. Interestingly, our method can also be applied to disentangle the style of paintings, meaning we can change the style of all the paintings to be the same style, and we leave the ID the same. Our method can be also applied to control the head pose of dogs. We quantitatively compared our method to the state-of-the-art explicitly controlled GANs, comparing photorealism, control position, and identity preservation. For photorealism, we made the following experiments. First, we calculated the FID score of our pipeline and the FID score baseline and the FID score baseline vanilla StyleGAN 2. As we can see, there is a small degradation in image quality. But compared to the DFG and config, this is a very small degradation from the baseline. To strengthen our claim, we produced two realism user studies. In the first, we asked users which of the three random samples, images, is more realistic. In each triplet, one image was ours, one was DFG's, and one was config's. Ours got 67% of the votes. In the second study, we gave users pairs of images. One of them was always a real image from FFHQ, and the other image was one of ours, or DFG's, or config's. From all the pairs with our images, in 47% of the cases, the users voted that our is the more realistic image, meaning that our results were hard to distinguish from the real ones. While DFG got only 27%, and the config got 16%. We also evaluated the precision of our control against the SOTA, and evaluated our ability to preserve identity.
In all aspects, our method performed better than the SOTA. Next, we'll present how our pipeline can be used for real image editing using a tailored scheme for disentangled projection of real images. The first comb shows the real images, and the second comb shows the projection, the projected image to the latent space, and all other combs show the controlled projection using control inputs. Next, we saw some limitations of our results. We observed appearance of severe artifacts when the pose angles are out of the range of possible angles appearing in the FFHQ dataset. Rows 1 and 2 show deterioration of the generated images when U is set lower than minus 45, and row 3 shows that for extreme pitch angles, the image deteriorates, and that for all angles, the image gets corrupted. This is reasonable as there are no images in FFHQ with a noticeable roll. We also observed that for some generated images, the hair color is not solely dependent on the hair color input. This happens mostly for generated images of older men. For some hair color inputs, mostly bright ones, when the age increases, the hair turns white rather than blonde. Thank you. אז אני אלעד, ואני אדבר היום על העבודה המשותפת שלנו בנקסר עם המעבדה של טרבור דרל מברקלי, על preventing class collapsing in metric learning with margin-based losses. זה מאוד נפוץ בלאסטים של קלסיפיקציה, שכל קלאס בעצם מורכב ממולטימודליטי. לדוגמה, בואו נסתכל על הדאטסט הזה, קארז 196, שמכיל דגמים שונים של מכוניות, אז אפשר לראות שכל דגם מכיל תמונה של הרכב מזוויות שונות של צילום. חלק מהם, כמו נניח מקדימה ומאחורה, לא מכילות כמעט שום מידע ויזואלי משותף. אז בואו ננסה להבין מה קורה ברשת סטנדרטית של קלסיפיקציה עם קרוס אנטרופי לוס. אז יש לנו את ההסתברויות שמוציאה הרשת, והלייבל שממירים אותו ל-one hot encoding, ועל שניהם מפעילים את הלוס שהמטרה שלו היא לקרב את השניים. שלב לפני יש לנו את הלוג'יטס של כל קלאס שמכניסים לאקטיבציה של הסופטמקס, וככה בעצם מייצרים את ההסתברויות. אז אם מסתכלים על האקטיבציה של הסופטמקס, אז אנחנו רואים שכשהלוג'יט הוא של הקלאס הנכון, אז הלוס שואף לאפס, כשהערך של הלוג'יט שואף לאינסוף. ולעומת זאת, כשהלוג'יט הוא לא מהקלאס הנכון, אז הלוס ישאף לאפס, כשהערך שואף למינוס אינסוף. שלב אחד לפני, יש לנו את האמבדינג וקטור שהרשת מייצרת, והוא נכנס בעצם לפולי קונקטד לר שמוציא לוג'יט לכל אחד מהקלאסים. וכאן יש כאן טריינבל פרמטרס. אז כשהפולי קונקטד לר מחזיק וקטור לכל קלאס, שהוא מכונה קלאס פרוטוטייפ, שהוא נלמד למעשה תוך כדי אימון. והלוג'יט הוא פשוט תוצר של מכפלה פנימית בין האמבדינג וקטור לקלאס פרוטוטייפ. אז בואו ניקח את המכפלה הפנימית הזו ונכפיל ונחלק בנורמה של הוקטורים. אז החלק הראשון הוא בסך הכל קבוע חיובי, ועכשיו יש לנו מכפלה פנימית בין וקטורים מנורמלים, ולכן ניתן לבטא אותה על ידי 1 פחות המרחק בין הוקטורים בריבוע, לחלק לשניים. עכשיו, ה-C הזה הוא בסך הכל איזשהו קבוע חיובי, ולכן הוא משפיע רק על הסקל, ופרקטית הוא פשוט יהיה גבוה כשהרשת בטוחה בשיוך של הסמפל לקלאס שלו. מה שיותר משמעותי וחשוב זה הביטוי בירוק, וכאן כש-I הוא הקלאס הנכון, אז הריבוע יהיה מקסימלי כשהווקטור V שווה לקלאס פרוטוטייפ, ואז הריבוע יהיה שווה 1, והלוס ישאף בעצם לאינסוף כש-C שואף לאינסוף, וכש-I הוא לא מהקלאס הנכון, אז הריבוע יהיה מינימלי כשהווקטור V הוא מנוגד לקלאס פרוטוטייפ, ואז הריבוע ישווה למינוס 1, והוא ישאף למינוס אינסוף, כש-C ישאף עוד הפעם לאינסוף. לכן, מה שקורה פרקטית, זה כשאנחנו מאמנים עם קרוס אנטרופי לוס, אז יש לנו את האמבדינג, ובעצם הדינמיקה של האימון, היא למשוך את הוקטור לכיוון הקלאס פרוטוטייפ הנכון, ולדחוף את כל הקלאס פרוטוטייפ האחרים לצד השני. כלומר, הפתרון האופטימלי הוא כזה שבו כל הסמפלים
מאותו קלאס נופלים בדיוק באותה נקודה שהיא הקלאס פרוטוטייפ. ולתופעה הזו אנחנו קוראים קלאס קולפסינג. עכשיו עבור קלסיפיקציה יש כמה דרכים לפתור את הבעיה הזו, כמו לדוגמה על ידי הוספת כמה פרוטוטייפים לכל קלאס. עכשיו לא כל הלוסים הם סובלים מהתופעה הזו שכל הפתרונות האופטימליים שלהם יש להם קלאס קולפס. לדוגמה בואו נסתכל על הטריפלט לוס הפופולרי, שהוא בעצם מחושב על שלשות של אנקור, יש לנו סמפל חיובי מאותו קלאס, וסמפל שלילי מקלאס אחר, והאובג'קטיב של הלוס הוא שהמרחק בין האנקור לפוזיטיב, יהיה לפחות כמו המרחב מהאנקור לנגטיב, פלוס איזשהו מרג'ין קונסטנט שהוא אלפא. עכשיו במקרה של הטריפלט לוס, אם יש לנו איזשהו אמבדינג, שבו המרחק בין שני הסמפלים הכי קרובים מקלאסים שונים, שבמקרה שלנו בציור זה D2, אם הוא יותר גדול מהמרחק בין שני הסמפלים הכי רחוקים מאותו קלאס, שזה D1 פלוס המרג'ין קונסטנט הזה, אז הטריפלט לוס יהיה פשוט שווה ל-0 על כל שלשה שנבחר. כלומר, אנחנו רואים שיש לנו פתרונות אופטימליים שמכילים קלאסים שיש להם כמה קלאסטרים מבודדים. אז, אבל נסתכל על הדוגמה הבאה, ניקחת את ה-MNIST דאטה-סט, ופשוט נחלק את הספרות לספרות זוגיות ואי-זוגיות. כלומר, במהלך האימון, לרשת אין שום מידע לגבי הספרה, אלא רק לגבי הטאג, אם הוא זוגי או אי-זוגי. אז אנחנו רואים כאן את התוצאה לאחר האימון באמצעות הטריפלט לוס. כשבמקרה הזה, האמבדינג שהרשת מוציאה, הוא דו-מימדי, אז כל נקודה בפלוט היא פשוט המיקום באמבדינג של סמפל מהטסט סט. ומה שרואים זה שיש הפרדה מאוד ברורה בין הקלאס של הזוגי והאי-זוגי, אבל בתוך הקלאס עצמו אין שום הפרדה בין הספרות השונות. כלומר, כל קלאס ניתן לאפיין על ידי איזשהו רעש גאוסיאני סביב נקודה שהיא מופרדת במרחב. עכשיו, זו בדיוק התופעה של קלאס קולפסינג. אז למה הדבר הזה קורה? וכדי לאפיין את הבעיה, הכנסנו בעצם איזשהו רעש במידול התיאורטי ללייבל של הדאטה. כשהרעש הזה, הוא יכול למדל גם את מה שנקרא אפיסטמיק אנסרטנטי, שזה רעש שקיים בתיוג עצמו, אבל מה שיותר חשוב במקרים שאותם בחנו ועניינו אותנו, זה שהוא גם יכול למדל את האפרוקסימיישן אנסרטנטי, שמבטא את החסם, על יכולת הקירוב של המודל לפתרון האופטימלי. ומה שהוכחנו זה שכשיש רעש במערכת, אז כל פתרון אופטימלי ביחס ל-margin based losses, כמו ה-triplet loss, הוא אחד מהמשפחה הזו, הוא סובל מ-class collapse. במאמר הצענו דרך מאוד פשוטה לטפל בבעיה, והיא על ידי שימוש בשיטה ל-positive sampling, שנקראת easy positive sampling, או בקיצור EPS, והשיטה היא שבהינתן אנקור, במקום לבחור פוזיטיב סמפל רנדומי מבין כל הסמפלים מאותו קלאס בתוך הבאץ', אנחנו בוחרים את האלמנט הקרוב ביותר, ורק את האלמנט הקרוב ביותר באמבדינג, שוב, מכל הסמפלים מאותו קלאס בבאץ'. והוכחנו שאם מסתכלים על הפתרונות האופטימליים ביחס ללוס עם איזי פוזיטיב סמפלינג, אז כל פתרון שסובל מקלאס קולאפס, הוא לא פתרון אופטימלי, ולמעשה הראינו שלא רק שהשימוש בשיטה הזו הוא מעשיר את משפחת הפתרונות האופטימליים, אז הוא גם מעודד את הרשת לפתרון שבו הקלאס מפורק לכמה סאב-קלאסטרים מבודדים. וכאן אנחנו יכולים לראות את התוצאות של מה שקורה כאשר באמת משתמשים באיזי פוזיטיב סאמפלינג, ובאמת עכשיו לא רק שהקלאסים זוגי ואיזוגי הם מופרדים במרחב האמבדינג, אז אנחנו רואים גם שבתוך הקלאס עצמו יש הפרדה מאוד ברורה בין הספרות השונות. אלה תוצאות איכותניות על הדאטה סט קארז 196, כאשר משמאל זה הסמפל שאותו אנחנו בוחנים, ולאחריו רואים את שלושת הסמפלים הכי קרובים אליו באמבדינג ספייס, ומה שרואים שכאשר משתמשים באיזי פוזיטיב סמפלים, אז באמת הסמפלים הכי קרובים באמבדינג ספייס שייכים לאותה מודליות כמו ה-query sample.
ולגבי תוצאות כמותיות, אז ניסינו על כמה דאטה סטים, עם לוסים שונים, ומה שאפשר לראות זה שבכל אחד מהקונפיגורציות, כשמאמנים עם easy positive sampling, אז יש שיפור בתוצאות. עוד דאטה סט שאותו בחנו, זה האומניגלוט דאטה סט, הוא מכיל בעצם 50 שפות, כשכל שפה יש בה את כל האותיות, וכל אות עם 20 וריאציות שונות. ומה שעשינו זה, עפנו את הטאג של האותיות, ואימנו רק על הטאג של השפה, בדומה למה שעשינו עם האמניסט, עם הזוגי, זה יחסית דומה. ושוב פעם, יש קפיצה מאוד משמעותית כשמאמנים עם easy positive sampling, וזה ניכר במיוחד כשבודקים את התוצאות retrieval ביחס לטאג של התוצאות, שבחלק מהמקרים זה ממש קפיצה של 15%. נקודה חשובה אחרונה זו ההשפעה של גודל הבאץ' שאותו בוחרים. עכשיו, יש משמעות מאוד גדולה לפרמטר הזה, כי אם הבאץ' הוא קטן, אז יש הסתברות גבוהה שבהינתן אנקור, אז כל הסאמפלים מאותו קלאס בבאץ' הם לא שייכים לאותה מודליות. זה בולט במיוחד בדאטה סט של אומניגלוט, שבו אם מגרילים מספר קטן יחסית של סאמפלים מאותה שפה, יהיו בהסתברות גבוהה אותיות שתהיה להם אך ורק וריאציה אחת. ואכן מה שרואים זה שיפור גדול כשגודל הבאץ' גדל בעצם. אז לסיכום, בעבודה שלנו בחנו התנהגויות שונות של לוסים תחת מידול של רעש, והוכחנו של לוסים שנחשבים לרובסטים לתופעה של קלאס קולפסינג, סובלים מקלאס קולפסינג ברגע שמוסיפים רעש. הצענו דרך פשוטה לפתור את הבעיה באמצעות easy positive sampling, והוכחנו שברגע שמוסיפים את הסאמפלינג הזה, אז משפחת הפתרונות האופטימליים היא לא רק יותר עשירה, אלא שהיא לא מכילה פתרונות שסובלים מקלאס קולפסינג, וכמובן הראינו גם אמפירית שיפורים של ביצועים ביחס לווריאציות שונות של דאטה סטים ולוסים. זהו? אז תודה רבה לכולם, לכל מי שהיה. כמו שאמרתי, הכל יעלה בקרוב לאתר שלנו וליוטיוב. וזהו, אנחנו נתראה מחר באותו מקום, באותה שעה. וזהו, להתראות.